Leyla Rustamli, as I told some of you. I am a senior lecturer in this university, and I'm pleased to welcome you in my home institution. And I'm also pleased to host this session, which is dedicated to the very sensitive period in Jewish history, World War II, and I'm sure that we'll hear very interesting lectures. We'll have 3 speakers, each will on average have 20 minutes, and we'll take questions after all the talks will be over. So now I'll introduce our first speaker, Mr. Ofer Muchtar. Is that correct? Yes. Right. So, I'll be back. Okay. So, the first speaker, Ofer Muchtar. Okay. He graduated from Department of Criminology in the Hebrew University of Jerusalem in 2010. He's a senior lecturer in the Department of Criminology at Ashkelon Academic College since 2018. His main fields of interest are war crimes and social deviance, and he's also a member of the Israeli Parole Board Committee since 2015. So, and his talk is titled, "To Be or Not to Be, the Rescue of Mountain Jews During World War II." And he's from Ashkelon Academic College. The floor is yours, please. Thank you very much. אני רוצה, לפני שאני מתחיל, להקדיש את ההרצאה כנכד לניצולי שואה, לסבתא שלי ששרדה את השואה והלכה לעולמה לפני כמה שנים, ובכל הרצאה שאני נותן באיזשהו מקום בהקשר הזה של השואה, אני מקדיש לה ולסבי שבאמת עברו את התופת שעליה אנחנו נשוחח היום, את ההרצאה, אז באמת יהיה זכרם ברוך. כמו שאמרתי, אני מתרגש מאוד להופיע כאן ולדבר בהקשרים האלה של השואה כדור שלישי לשואה. היום ההרצאה תתעסק ותדון בעיקר בנושא שהוא מהתחום שלי, מהעולם הזה של קרימינולוגיה, סוג של סטייה חברתית אפילו נגדיר אותו ככה. אנשים שיוצאים נגד הזרם, נגד הקונפורמיות, נגד כל מה שמקובל באותה עת, ועושים איזשהו מאמץ אקטיבי להציל אחרים, גם אם זה עלול להגיע למצבים של סיכון שלהם, של בני משפחותיהם, של הקהילות שלהם. אני פותח בדרך כלל את ההרצאה הזאת בציטוט מנאומו של אלי ויזל, שורד שואה גם הוא, זוכרי פרס נובל לשלום, שמתאר את התקופה הזאת ואומר ככה: באותם ימים שלטה חשיכה בשמיים ובארץ, ונדמה היה כי שערי הרחמים ננעלו, השוחט שחט, היהודים נרצחו, והעולם שמסביב היה שותף או אדיש. רק מעטים הפגינו אומץ והזדהו עם הסובלים. הגברים והאנשים המעטים הללו היו פגיעים, מפוחדים וחסרי ישע. מה מבדיל אותם מכל השאר? הבה נזכור, מה שפוגע בקורבן יותר מכל איננו אכזריותו של הצורר, כי אם אדישותו של העומד מהצד. הבה נזכור, ככלות הכל, שתמיד ישנו רגע בו נעשית בחירה מוסרית. על כן, עלינו להוקיר את האנשים הטובים הללו, אשר הצילו יהודים בשואה, עלינו ללמוד מהם, ועלינו לזכור אותם בתודה ובתקווה. בתחום שלי, בתחום של קרימינולוגיה, שאנחנו מתעסקים הרבה בטיפול, אנחנו מציינים עוד אלמנט, והאלמנט הזה, או הנוסח הזה נקרא, או המונח הזה נקרא צד שלישי הרבה פעמים. אם בכל סכסוך מעורבים תמיד שניים, נושא ההרצאה שלנו היום מדבר על הצד השלישי. לא על הגרמנים, למרות שחלק ממנו כן יתייחס, אמרתי, לניסיונות לעצור אותם מן הסתם, אבל לקהילות האמיצות של האזור הזה, של אזור הקווקז, שכן לקחו חלק, שכן עשו מאמצים, אנחנו נראה שהם מאוד ייחודיים, לא מקבילים למה שנעשה במדינות אחרות,
לא מקבילים למה שנעשה באזורים אחרים, וכן עשו איזשהו מאמץ אקטיבי באופן גלוי וברור לסייע ולהציל את אנשי הקהילה היהודית. אנחנו נתמקד רק ביהודים ההרריים, וכשאנחנו בדרך כלל מתייחסים לנעשה במהלך השואה, לא ניכנס לזה לעומק, אבל יש כל כך הרבה גורמים שאנחנו מצפים או ציפינו שהם יהיו אלה שיעשו מאמץ אקטיבי, אמיתי, כן, להצלת יהודים, גורמים מוסריים שונים, גורמים דתיים שונים, ארגוני צדקה כאלה ואחרים. אבל כמו שאמרתי, המוקד של ההרצאה שלנו מתמקד בנקודה האחרונה, האוכלוסיות הלא יהודיות בארצות שבהם היה הכיבוש הגרמני, ואנחנו נראה שבניגוד לשורה של מקומות אחרים בעולם, כאן או דווקא כאן בקווקז, במקום אמרתי היותר נשכח בנרטיב הלאומי הרבה פעמים ובעיסוק האירופאי, דווקא כאן כן נעשה ניסיון אקטיבי שבא לידי ביטוי בכך שאני אציג את השורה התחתונה. כמעט כל התושבים של האזור הזה כן הצליחו להינצל, זאת אומרת מספר ההרוגים, מספר הנרצחים בפעולות האלה בעת השואה הוא יחסית קטן, ואני אנסה בהרצאה הזאת לשתף אתכם ביחד איך זה קורה, איך קורה דווקא באזור הזה מה שלא קורה באזורים אחרים. אז קודם כל בואו נתחיל במספרים. אז כמו שאמרתי, יש מעט מאוד מקומות שבהם בכלל הסוגיה עולה על הפרק, ודווקא בקווקז, שהיה סוג של מקום מפלט, כבר לפני המלחמה מגיעים יותר ויותר יהודים, והבשורות או החדשות על מה שמתחולל, נקרא לזה, באזורים אחרים באירופה, מתחיל להגיע לקווקז מאוד מוקדם. וכבר ברגע הראשון, עוד לפני הכיבוש הנאצי, התושבים המקומיים כאן פותחים את ליבם, קולטים פליטים יהודיים שנסים על נפשם מאזורים אחרים, ממקומות אחרים, נפתחים כאן ארגוני הצלה. אנחנו יודעים ויש לנו עדויות לארגון כזה שנפתח בדגסטן, שהתפקיד שלו היה לסייע לפליטים. עכשיו חשוב לזכור, וזה משהו שיחזור על עצמו לכל אורך ההרצאה, חלק גדול נקרא לזה הרוח הגבית של הניסיונות הללו להציל יהודים, אכן מגיע מתושבי הקהילה היהודית המקומית, אבל חלק גדול מזה, ואני חושב שאת זה שמענו לכל אורך הכנס בשורה של אירועים, מגיע מהיחס המאוד מיוחד שיש כאן בין הקהילה המקומית לקהילה היהודית. ובעוד מספר דקות שאני אתייחס לאיזשהו מונח שנקרא דמוניזציה, שמאפיין מאוד את אירופה של אותם שנים, שמאפיין מאוד את האנטישמיות וצנעת היהודים. אחד מהדברים שאנחנו יודעים לציין באופן מאוד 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 ברור, זה שהתהליך הזה של דמוניזציה לא מתרחש באזורים האלו של הקווקז, ולכן עוד לפני המלחמה פותחים כאן תושבים מקומיים את ביתם, את האזורים שלהם לפליטים, לאנשים שהם בכלל לא מהקהילה, יהודים שנסים על נפשם. והייתה איזושהי מחלוקת ברגע שהפלישה הנאצית מגיעה, מה אמורים הכוחות הגרמנים לעשות עם היהודים ההרריים. ואני אציג את המחלוקת הזאת כי המחלוקת הזאת לא התחילה לפני המלחמה, אלא היא החלה, והיא למעשה, גם פה אני אקצר את היריעה, הייתה אחת מהסיבות לכך שחלק גדול מהתושבים של האזור הזה בכל זאת ניצלו, כי למרות שאנחנו נראה תכף שהגרמנים הגיעו מאוד ממוקדים, בידע מאוד גדול, אנחנו נראה תכף קטע מתוך איזושהי חוברת שחיבר משרד הגזע, שהתייחס גם ליהודים ההרריים, שמיפה גם אותם וגם את מספרם, וידע שיש באזורים האלה סדר גודל של כמעט 35,000 יהודים, שזה אכן מה שהיה כאן לפני המלחמה. ויותר מזה, ברגע הראשון שהגרמנים כובשים את האזורים הראשונים של צפון הקווקז, הם לא עושים בכלל הבחנה בין היהודים האשכנזים לבין היהודים ההרריים,
וכשנכבשים פה קולחוזים שונים, יש לנו עדות למשל לקולחוז שנקרא שעמן, שברגע שהוא נכבש, אז כדרכם של הגרמנים, יש שם באמצעות הוצאה להורג, באמצעות ירי המוני בבורות רצח, וכל התושבים, בלי הבחנה אם מדובר על יהודים אשכנזיים או מדובר על יהודים ערבים, נטבחים. אבל, לא, הנה סליחה, זה הקטע שרציתי, סיפרתי לכם עליו לפני כמה רגעים. כשהגרמנים מגיעים לכאן, הם מגיעים מצוידים בעקרונות תורת הגזע, בעקרונות ובחוברות שמצייד אותם המשרד לענייני הגזע, ובו כתוב באופן מסודר, תהיה אשר תהיה האמת בגרסה זו או אחרת בדבר ההשתייכות הגזעית של יהודי הקפקז, יש לראות את יהודי הקפקז, הן אלה שהיגרו זה מקרוב לשם, הכוונה ליהודים האשכנזים, והן היהודים הקפקזים בתורת גוף זר במרחב זה. זאת אומרת, מבחינת הגרמנים, מבחינת משרד הגזע הגרמני, כולם אחידים, אין צורך בכלל בהבחנה. מתי הנקודה הזאת מתערערת? באותה חוברת גם מצוינים עוד כמה משפטים. היהודים הערריים מבחינת משרד הגזע הם תערובת של הגזע המזרחי עם גזעים שונים של הודו ואסיה ועוד גזעים בלתי מוגדרים. עוד מציינת החוברת הזאת כי היהודים הערריים הם אכן שבט יהודי שהיגר לאזור הזה בערך במאה השמינית, ומכאן ניתן לראות שאני אגדיר את זה ככה, לפני המלחמה, לפני הכיבוש של האזור הזה, אין כלל מחלוקת בעניין, נקרא לזה מקבלי ההחלטות, לגבי מה אמור לקרות ומה אמורים לעשות ליהודים הערריים. לכן, כאשר בכל זאת האזור הזה נכבש, ואנחנו נשמע תכף עדויות, כשמגיעים גורמים מצד הקהילה, הן היהודית, שזה קורה גם במקומות אחרים, אבל בעיקר הקהילה המקומית, ואומרים לא, אין צורך ליצור כאן יחס אחיד. היהודים הערבים, אנחנו נראה תכף, הם אחינו, הם בני המקום בדיוק כמונו, והדברים האלה, זאת אומרת, צריך להבין, הייחודיות הזאת שתושבים מקומיים בעת מלחמה לא נקרא לזה נסחפים יחד עם הזרם, לא באים ואומרים זאת ההזדמנות שלנו להיפטר מהיהודים שגם ככה יש לנו להם דעות קדומות ואנטישמיות וסטריאוטיפים, אלא עושים מאמצים כנים להציל את היהודים עם משהו מאוד מיוחד. וזה קורה בעקבות שתי סיבות. אחת, זה שדיברתי על לפני כמה רגעים, תהליך הדמוניזציה שאפיין אזורים רבים באירופה לא מתרחש כאן. והדבר השני, זה המאמצים האקטיביים, האמיתיים, שתכף אני אביא לכם מספר עדויות לפני שאנחנו נסיים, באמת הניסיונות הללו. עכשיו, אני ארוץ בקצרה על התהליך של הדמוניזציה לטובת מי שלא מכיר. דמוניזציה זה פשוט תהליך שבו אנחנו יוצרים מעין כיתוב או שיסוי או שיסוע, תקראו לזה שאתם רוצים, מאוד ברור בין קטגוריות, בין אוכלוסיות, בין אנחנו לבינם, והתהליך הזה פשוט לא מתייחס בקפקז. עוד אחד, עוד אחד. אני רוצה שתראו, הבאנו כאן עדות למה כותב עיתונאי רוסי בשנות ה-30, שכל תורות הגזע מחלחלות באירופה, בכל מקום הרעיונות האלה מוכנים, ובכל זאת תראו מה הוא כותב אחרי ההתרשמות שלו על האזור. אין אפליה אמיתית כנגד יהודים בקפקז, היהודים ושכניהם הטאטים מקיימים קשרים של ידידות טובה, כלומר ניתן לראות שאין כאן תהליך של דמוניזציה. עוד. טוב, אני רוצה שתראו את הניסיונות כאן. ברגע שנופלת, אנחנו מתייחסים לעיר הגדולה של האזור הזה, נלצ'יק, שהיו בה כמעט 3,000 יהודים. ברגע שהעיר נופלת, בסוף שנת 42, נופלת בידי הגרמנים, מגיעה כאן דרישה מאוד בולטת מצד גם הרבנים המקומיים, אנשי הדת המקומיים, אבל אמרתי יותר מזה, התושבים המקומיים הרגילים, המוסלמים, שבאים ואומרים לא, הם לא באמת שונים מאיתנו. ויש לנו עדויות, אני רוצה שתכף תראו, מגיעה כאן משלחת של המקום, של האזור המקומי, לשיחות עם נציגים של משרד החוץ, לשיחות עם נציגים של הצבא,
ומביעים את התרעומת הרבה מאוד שלהם מכך שהיהודים ההרריים, נקרא לזה אנשים שגרים איתם ביחד שנים על גבי שנים, הולכים לעבור את אותו יחס, את אותו אופן של מה שהם שמעו שעושים ליהודים במקומות אחרים, והתהליך הזה, תכף אנחנו נראה, מספיק כדי ליצור כאן עיכוב, דחייה בת כמה חודשים ארוכים, תכף אני אראה לכם תכתובת מכתבים, כי הגרמנים עובדים מאוד מסודר, והדחייה הזאת היא למעשה מה שמצילה כאן את הקהילה המקומית. תראו מה כותב אחד מאנשי משרד החוץ, ממש לקראת סיום. הוא אומר ככה, אוטו ברנגן, איש משרד החוץ הגרמני, בזיכרונות שלו, כותב איך הוא מתרשם מהיהודים הערריים, או מהיחס שהיהודים הערריים צריכים לקבל, אחרי שיחות שלו עם נציגים מקומיים. אז הוא אומר לממונים עליו, הסברתי להם שאני אחראי למינהל ולעיצוב המדיני של הקווקז, ואינני יכול לשאת באחריות לפעולות נגד העם הקטן והבלתי מזיק, יהודים ערריים. טענותיי ביססתי על שני נימוקים עיקריים. הרב גוניות המרובה של העמים היושבים בקווקז תגרום לכך שלא תבין האוכלוסייה המקומית את הרדיפות האכזריות נגד היהודים הערריים שלא עשו לנו כל רע. והשנייה, טענתי כי יהודים הערריים אינם יהודים כלל במובן האתני, אלא עם עררי זעיר ובלתי מזיק שקיבל את הדת יהודית לפני כמה שנים. רוצה להראות לכם רק את התכתובות, כמו שמופיעות מהארכיון הלאומי האמריקאי במאמרים של פרופסור אלטשולר. תסתכלו, יוצאת כאן זאת אומרת, מה שקורה כאן בתהליך נעצר. עד שלא יחליטו לגבי יהדותם של היהודים הערריים, יש כאן עצירה, הם לא נשלחים לכל מיני מקומות, זאת אומרת, כן יש כאן עבודה בכפייה, וכן יש כאן, אמרתי, התעללויות כאלה ואחרות, אבל הם לא נשלחים למחנות. שימו לב, אתם רואים שפה ממש תכתובת שלמה גרמנית, ותראו מה הם אומרים, על השאלה האם יש לטפל ביהודים הערריים של הקווקז כמו ביהודים, עוד אביע את דעתי המסתכמת. לא אוכל להצטרף למסקנות בדבר מוצא היהודים הפרסים והאפגנים, אין לי כאן ספק שמדובר ביהודים. גם פרופסור אוילר, אחד מהבכירים של תורת הגזע, לא יכול שלא לטעון כי היהודים הפרסים האפגנים הם קרוב לוודאי ממוצא יהודי, אבל תסתכלו למטה, במקור היו ליהדות מרכיבי גזע של קדמת אסיה והאוריינט, ורק אחר כך חדרו במידה רבה יסודות אירופאים אל יהודי מזרח אירופה. זאת התשובה שנשלחת, וכמה חודשים אחר כך, או חודש אחר כך בפברואר, תראו את המכתב הבא. בעניין היהודים הערריים בקווקז, אין אחידות דעים. היהודים כידוע רואים ביהודים הערריים יהודים, עד כמה שידוע לי הם נחשבים ליהודים גם בעיני הסובייטים. כנספח אני מצרף לך למכתב שראינו לפני שנייה, אני בדעה כי את השאלה האם יש לראות ביהודים הערריים יהודים, ניתן להעביר רק באמצעות מחקר מפורט. לכן, לפי עניות דעתי, בינתיים יש לדחות את ההכרעה בדבר הטיפול ביהודים הערריים, וזו גם עמדת המשרד. כך שצריך להבין, אני ממש מסיים, יש כאן מקום מאוד ייחודי, לא הראינו מקודם את שיעורי העבר, אבל צריך להבין שבמקומות אחרים, פולין, יש לנו אחוזי השמדה של 98% מהאוכלוסייה המקומית. חלק ניכר מזה תודות, נקרא זה לרוח הגבית, לסיוע של האוכלוסייה המקומית. גם בארצות בלטיות אחרות אנחנו מדברים על 90 ו-88%. ודווקא כאן, באזור הזה, עומדים התושבים המקומיים ואומרים לא, אנחנו לא מוכנים, אנחנו לא רוצים שהחברים שלנו, כמו שתיאר השגריר לאורך הרבה מאוד תקופות ושנים, יוצאו להורג. עושים מאמץ אקטיבי, קהילה שלמה, לא מדובר פה על מאמצים של יחידי סגולה, אלא קהילה שלמה עומדת כאן על הרגליים האחוריות ומבקשת לאפשר ליהודים המקומיים פה לחיות את חייהם יחד איתם בתנאים הללו. אמרתי, זה היה די והותר הדחיות הללו, כי ממש כמה חודשים אחרי התכתובות שראינו, האזור הזה נכבש מחדש על ידי ברית המועצות, וכך היהודים של האזור הזה ניצלים. תודה רבה לכם חברים על ההקשבה. תודה רבה. I missed to hear Hebrew so much. I just realized. Thank you very much. Our second speaker is Dr. Mateusz Majman. He received his PhD in Jewish history from the Ludwig Maximilian University for his dissertation on the collective memory and oral history of the Holocaust among the Mountain Jews.
His research interests include Holocaust studies, Caucasology, and Israel studies. Research conducted by Dr. Majman received support from numerous institutions, including the German Academic Exchange Service, the Ernst Ludwig Ehrlich Scholarship Fund, the United States Holocaust Memorial Museum, Yad Vashem, the Russian Academy of Sciences, and the Jewish Museum and Tolerance Center. Please, Dr. Majman. First of all, thank you very much for this introduction. All right, here is the presentation, so I think we may start. My first question, can you hear me well? Yes, you can hear me. All right, that's the crucial thing. Okay, so good afternoon, and thank you all for coming to my presentation, and I'm honored to be able to share with you today a portion of the results of my recently concluded doctoral research. And in my talk, I will discuss the various forms of commemoration of the Holocaust among Caucasus Jews living in Israel. So let us begin with the fact that at the time when immigrants from the Caucasus were arriving in Israel in the 1990s and early 2000s, Israeli authorities did not recognize members of this community as Holocaust survivors. The omission reflected an earlier tendency in Israeli society to view the Holocaust as a uniquely Ashkenazi Jewish tragedy. The Israeli government relied only on a list of former ghettos prepared by German and Austrian authorities in the framework of intergovernmental cooperation. However, the Nalchik ghetto, where the mountain Jews lived during the Second World War, was not included in this list, so its residents could not expect a state survivor's pension and could not apply for German compensation. In 2008, this interpretation of the law triggered a lively dispute in Israeli society regarding the definition of a Holocaust survivor and the eligibility for financial support the survivor's status entails. The starting point of this dispute was the passage of a law in the Knesset in March 2008 that increased financial support for needy Holocaust survivors. According to this law, each person who had survived the ghetto, concentration camp, or labor camp and did not receive a monthly pension from Israel, Germany, or another country was now eligible to receive a monthly support of 1,000 shekels. However, it turned out that survivors from the Caucasus were excluded from this group because the Israeli authorities did not officially recognize their war experiences as part of the common Holocaust history. This lack of recognition on the government side led to a lively discussion within the community of survivors and their families, who eventually decided to claim their rights in court. In court, they were represented by Tel Aviv lawyer and notary David Yadid, who specializes in the legal field of the Holocaust. Yadid worked on 3 fronts. He simultaneously sought recognition from the German authorities, the Claims Conference, and the Israeli Ministry of Finance that the Jews of Nalchik were victims of the Holocaust and that the Jewish Kolonka was a ghetto. First, his office conducted historical research, including collecting testimonies from survivors. Based on the collected evidence, lawsuits were filed simultaneously in several Israeli district courts. After unsuccessful attempts in the first and second instance, Yadid finally turned to Israel's Supreme Court. In late, the previous one. Number 2. No, this number 2, sorry. Okay, right. So, let's continue. So in late 2012, the Supreme Court recommended that the Ministry of Finance recognize the Jews of Nalchik as Holocaust survivors. And eventually the ministry accepted the court's recommendation on the matter, and as of 2013, some 500 mountain Jews in Israel were entitled to compensation. And gaining recognition as full members of the community of Holocaust victims and survivors improved the material situation of Caucasus Jews. It also strengthened their sense of belonging to Israeli society, on whose margins they had lived for more than 2 decades. Additionally,
This change caused an increase in the level of knowledge and interest in the subject of the Holocaust as a common Jewish experience among members of the community. This qualitative shift is reflected, for example, in the mass participation of mountain Jews in the commemorations of the Holocaust and Heroes' Remembrance Day, known as Yom HaShoah in Hebrew. Today, Yom HaShoah has a special meaning for many mountain Jews. It is not only a day of commemoration of the greatest trauma to the nation to which they feel they belong, but also a moment of personal remembrance of their ancestors. On the other hand, Israeli society appears less keen to commemorate the Holocaust experience of the mountain Jews. In Israel, only one memorial is dedicated to the mountain Jews murdered during the Holocaust. The memorial was erected in Hadera on December 10, 2005 at the entrance to the local municipal cemetery. Now we will see here it is. So this is the memorial in Hadera. Municipal cemetery. It consists of two stelae with engraved Hebrew text. The first one is dedicated to the Jewish soldiers of the Red Army from the North Caucasus, and the second one commemorates the mountain Jews who were exterminated in Międzyskoje and Bogdanovka. So what we here just discussed, the two cases of the mountain Jewish collective farms where Germans murdered the mountain Jewish population in late 1942. The mountain Jews living in Hadera commemorate Yom HaShoah at this memorial. Although in Israeli culture, this holiday is associated only with the victims and survivors of the Holocaust, the ceremonies at the cemetery in Hadera have an additional symbolic dimension. Participants who deliver official speeches commemorate both the victims of the Holocaust themselves and the fallen Jewish Red Army soldiers and their families to whom one of the stelae is dedicated. So this was supposed to be number 2, so maybe we could go to the next one, please. So we can see the commemoration. Also, yeah, here it is. So here we can see such a ceremony commemorating both the Holocaust, the victims of the Holocaust and the Red Army soldiers. So this form of commemoration, which takes into account both the victims of the Holocaust and the Jewish soldiers of the Red Army, highlights the complexity of the Caucasian community's wartime experience. While the Holocaust affected only a relatively small number of its members, the Great Patriotic War, as the Second World War is called in Russian-speaking countries and among Russian diasporas around the world, remains a universal experience for post-Soviet immigrants, including Caucasus Jews. Celebrations associated with the most important Soviet and Russian national holiday, Victory Day, often have a similar dualistic character. We can have the one with the veterans. So it was number 2, I think. No, the number 2. Yeah, here it is. Thank you. So the Victory Day celebrations in Israel do not differ significantly from their original Soviet form. So in every major Israeli city, the schedule is very similar, and the organizers draw heavily on the tried and tested Soviet and Russian models. So the programs include speeches highlighting the extraordinary merits of the Red Army. Just a bottle. Okay. More thanks. Thank you. All right. And the role of Jewish Red Army soldiers in the war effort. And as for the presence of the Caucasian community in Victory Day celebrations, grassroots initiatives to increase the visibility of this group have grown significantly in recent years. For example, on May 6, 2015, the Mountain Jewish Cultural Center in Hadera hosted a commemorative evening at Kibbutz Gan Shmuel to celebrate the 70th anniversary of Victory Day. Never before, and thus for never again, has the Mountain Jewish community celebrated on such a scale. It's of course connected with the anniversary, that it was 70 years since the end of the war. The event was also unique due to its performative character that included elements of local history. On this occasion, a group of activists from the Mountain Jewish community
presented a musical performance entitled Bogdanovka, Backyard of the Mountain Jews. The plot of the concert was inspired by the fate of the mountain Jews from Bogdanovka and Nalchik, victims of the Holocaust and soldiers of the Red Army. The performance contained elements of the culture of the mountain Jews. For example, when one of the performers is drafted into the army, his fiancée mourns him by reciting traditional mountain Jewish laments, Gyrie. In another scene, an amputee soldier returning from the front tries to dance the Lezginka with his beloved. The show's authors presented an actual scene from the Nalchik ghetto. In the synagogue, the elders are thinking how to save 2 Torah scrolls from destruction. Then they decide to bury it in the Jewish cemetery. When they encounter a German patrol, the mourners convince the Germans that they are burying an old lady who died of typhoid fever. The evening ended with a concert by the famous mountain Jewish poet and singer Yefrem Amiranov, who performed one of his most famous songs dedicated to the victims of the Bogdanovka massacre, including his relatives. Several hundred people watched the concert organized on a grand scale. It was the first cultural event with a program based entirely on the wartime experiences of the mountain Jews that was aimed at the general public. The program differed from those of similar events mainly in the choice of source material. Instead of relying on the biographies of well-known figures from the history of European Jews, such as Oskar Schindler or Ilena Sendel, the creators of the show decided to refer to the lesser-known experiences of their ethnic group. In this way, they not only created a work unique in its originality, but also contributed to spreading knowledge about the history of the mountain Jews, especially among the members of the community itself and also among all audience members. Similar celebrations under the slogan "No one is forgotten, nothing is forgotten" occurred at the Caucasian Community Center, also in Hadera, on May 8, 2018. Now we can try to find it. It should be number 6, probably. Let's give it a try. No, not number 6. Let's try number 7 then. It used to be okay, now it's... Yes. No, this is not the other one that we'll discuss later, so now number 8, let's try. No, this is Frida Yusufova, but, okay. Could you try the other one, 9? Yeah, because it used to be in order, now it's not in order anymore. Yeah, here it is, perfect. So here we can see the celebration in Hadera. That's my lecture took title from, its title. So, and during the celebration, former chairman of the Union of the Mountain Jews in Israel, Matzliach Immanuel, said, quote, "Victory Day is one of the most important holidays for the Jewish people. Only thanks to the efforts, heroism, and amazing bravery of the soldiers who fought against the fascist invaders, the Jews were able to find a new homeland and establish their own country, Israel." End quote. Immanuel was not alone in making a connection between the sacrifices of Soviet soldiers in the fight against Nazi Germany and the establishment of the State of Israel 3 years after the end of World War II. It has been quite a common trope in official speeches during Victory Day celebrations in Israel. As a rule, additional emphasis is placed on the uniqueness of the situation in which the Jewish soldiers of the Red Army found themselves. On the one hand, they fought to defend the Soviet homeland. On the other, they helped save the European Jewry from total annihilation through their heroic attitudes. Significantly, Israeli ceremonies highlight the personal experiences of ordinary mountain Jewish soldiers instead of glorifying individual heroes such as Isai Ilazarov or Haskil Pinchasov. The shift to a personal perspective. Okay, so this shift to a personal perspective is a fundamental change from the heroic narratives of the Soviet era, in which the vast majority of Jewish soldiers were treated as a nameless collective, of course, according to official Soviet policy. And another initiative of the Caucasian community is the May 9 celebrations at the Ladies and Gentlemen Club in Sderot. This was one of the previous, it was number 5, maybe? No. 4? It was 4.
No. Okay, here we have groups of survivors that I discussed entering one of the local courts in Israel. Let's try the previous one then. No. Okay. They used to be in order. This morning at least. No worries. Let's find the lady. Let's look for the ladies. There's like one lady lighting candle in Sderot club. I don't remember which one. Açmadıkları hansısa aç listesine Yeah. So just let's try to include for it. Yeah, here she is. Okay, thank you again. Okay, so here we can see the celebration of May 9 at the Ladies and Gentlemen Club in Sderot. And the club was founded in March 2009 under the auspices of the local Caucasian community center called Dohot. And it's headed by Zinaida Mushailova, a native of Narchik. And every year on May 9, celebrations are organized for the veterans and their families. And this includes treats, dances, military songs, and the screening of Soviet documentaries about the Great Patriotic War, and the lighting of memorial candles. And as Mushailova admits, she also incorporates elements related to both the war and the Holocaust into the program of Victory Day celebrations. So, like for Mushailova, for many mountain Jews in Israel nowadays, Victory Day celebrations are inextricably linked to the Holocaust. And this connection seems to, I would say, emerge after they immigrated to Israel through the interpenetration of two previously distinct cultures of memory and commemoration, resulting in a new hybrid post-immigration collective memory. And in the Soviet Union, this type of commemoration was shared only among survivors and their families. For example, those who visited Bogdanovka on the 9th of May, also on Victory Day, which was a tradition among some of the mountain Jews living in Narchik, whose relatives perished in Bogdanovka. Since I have only 5 minutes, I will move right now to some conclusions. I also wanted to discuss a question of another source or opportunity for young generations of the mountain Jews to discover their history of the Holocaust of their sub-ethnic group, which is of course participating in Masashovashim trips to the Caucasus. They're also organized by the local grassroots initiatives, but maybe let's go to conclusion. So I would say that to conclude, all the examples cited above attest to the rather vital place that the Holocaust occupies in the collective memory of Caucasus Jews as an ethnic group and as citizens of Israel. And over time, the memory of the Holocaust shifted from the realm of individual, family, and local memory to the realm of collective memory. And the mountain Jewish community in Israel has succeeded in involving local authorities, non-governmental organizations, the media, and community institutions in commemorating their experiences during the Holocaust. The goals of these initiatives are many. On the one hand, they emphasize the importance of remembering the survivors and the victims and aim not only to elicit sympathy for the victims, but also to preserve their memory. Israeli-born mountain Jews who participate in such projects are likely not only to better understand the past of their ethnic group as part of world Jewry, but also to develop an awareness of their local and regional heritage. Activities commemorating the mountain Jewish victims of the Holocaust have a broad local dimension. Nevertheless, grassroots educational activities can only be effective if befitting specialists are involved and appropriate financial resources are available to address the educational challenges associated with the Holocaust. Without the support of international organizations, governments, and local administrations, it will not be possible to continue these activities or to carry them out on a larger scale. Without full support for this work from people and institutions of power and well-designed cooperative plans, local Holocaust educational endeavors could be marginalized and eventually abandoned. Thus, it seems that the development of international programs of commemoration and education about the Holocaust experience in the mountain Jewish community is one of the most critical challenges for the near future. Furthermore, the question of the future of Holocaust memory should be raised. It is how should the atrocities from the past be presented to future generations.
Currently, when the number of eyewitnesses to the Holocaust is decreasing day by day, and soon not even the last generation of survivors will be able to tell their story, it is crucial to reach out to the younger generation who have been completely disconnected from the events of the Holocaust by the passage of time. The changing status of memory and reflection on it is influenced by contemporary phenomena of mediatization, the transformation of historical culture, the construction of perceptions of the past, and the consolidation of its collective memory through mass media messages. For most young people, the internet is the primary source of knowledge, and the content found there shapes their everyday lives and defines a particular way of thinking and audience identity. For this reason, it is essential that the memory of the Holocaust reaches the young generation of the Mountain Jews, for example, through social networks. However, this requires deeper thinking about adopting a new model of memory that considers the many possible narratives about the Holocaust. Especially in communities as small as Caucasus Jews, education should prepare the young generation to assume the role of heirs to the testimonies or new witnesses. Thank you, Dr. Majman. It was very enlightening for me. I learned a lot of things. The third, Dr. Yossef Charvit. Dr. Charvit teaches in the Department of Israeli History at Bar-Ilan University. His specialization in social and intellectual history of North African Jewry, France, and Israel in the 18th, 20th centuries. He's specializing in the social and intellectual history of Mediterranean Jewry and in the history of Israeli wisdom in France, 19th, 20th centuries. His main research among his 12 books are La France, l'élite rabbinique l'Algérie et la terre saine, tradition et modernité, Honoré Champion, Sorbonne, Paris. I'm sorry for my French pronunciation. Hebraism and Beyond, an intellectual portrait of Rabbi Ashkenazi, 1922-1996, was published in Tel Aviv in 2019. Please, Dr. Charvit. תודה רבה. אני מבקש להקדיש את ההרצאה הזו לאח שלי הצעיר שנפטר לפני שנתיים, הייתה לו תסמונת דאון, ולאחרונה הוצאנו סרט לעילוי נשמתו לכבודו. אני גם רוצה להקדיש את ההרצאה להוריי שעברו את השואה בצפון אפריקה, ולאחותי שכולם, בר-אילן, שכולם התבשרו לגידולו וצמיחתו של חודד אברהם, האח הצעיר. אם כן, ברצוני לדבר על קשרי הגומלין שבין הנאצים והגרוזינים הגולים לבין ניסיון הצלת יהודי גרוזיה בצרפת בתקופת השואה. במסגרת מחקר שאני עורך שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה בין עומק תהליכים לבין רוחב יריעתם, בו אני בוחן בין היתר את חלות השואה במרחבים שמעבר לאירופה, צפון אפריקה, מזרח תיכון, כולל מערב אסיה, הקהילות הספרדיות בבלקן ובאירופה, בולטות מאוד פרשיות אלה שאנחנו נעסוק בהן, ניסיון הצלת יהודי גיאורגיה, גרוזיה, על אדמת צרפת, והצלת יהודים בצרפת בידי חסידי אומות העולם הארמנים. שמעתי שלא כל כך צריכים לדבר פה על הארמנים, אבל אני אגיד את זה בשקט. לנאצים היה עניין מיוחד בגיאורגים, בגרוזינים, הגולים, והתכוונו להיעזר בהם בניהול גרוזיה שתתכבש על ידם. חברי ממשלה הגולה מצידם היו אף הם מעוניינים בקשרים עם גרמניה ובניצחונה שיביא לשחרור גרוזיה מהעול הסובייטי. במסגרת השיג והשיח שביניהם נרתמו הגרוזינים הנוצרים להצלתם של יהודי גרוזיה בידי הנאצים בצרפת. יתר על כן, בשולי הדברים אדבר על הארמנים שהצטיינו בהצלת יהודים בצרפת, בדבריהם הג'נוסייד הארמני
הדיע אותם להציל יהודים מציפורני הנאצים. הרצאתי תתמקד בקבוצת מיסק מדושיאן, ובהוריו של הזמר הארמני צרפתי הנודע שרל אזנבור. אביו מישה, יליד גיאורגיה, ואימו כנער היו הצילו יהודים במלחמת העולם השנייה בפריז. פרשיות אלה חלק ממחקר מקיף העשוי להדהיר קונצפט הדובר ממנו והוא שואת העם היהודי, אשר עשוי להפרות את ההיסטוריוגרפיה של השואה בתפיסה רגיונלית ועל כן תפיסה חלקית ומדירה לתפיסה כוללת הרואה את התמונה השלמה. אכן הקונצפט שואת העם היהודי מתבקש מתודולוגית, היסטורית וחינוכית. הקונצפט הזה התגבש אצלי בין היתר בהשראת הדיפלומטית גיטה אביפז זילבר, אנשי החינוך והמשוררים הרצל ובלפור חקק, ואיש ההסברה והסוכנות היהודית חיים הציץ. כל אלה ספרים שכאמור היו מקור השראה. נקודה ראשונה, בני הקהילה הגרוזינית בצרפת. בצרפת של ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה התקיימה קהילה יהודית המונה כ-320,000 נפש. מתוכם היו כ-35,000 נפש, כ10%, ממוצא ספרדי מזרחי. מספרד, פורטוגל, סלוניקי, טורקיה, בוכרה, איראן, צפון אפריקה וכמובן גרוזיה. בפריז חיו ב-1940 כ-40 משפחות יהודיות שהיגרו מגרוזיה אחרי שזו נכבשה על ידי הרוסים ב-1921. עימם היגרו לצרפת גם גרוזינים לא יהודים, ובכללם החברים לשעבר בממשלת גרוזיה. הללו הקימו, את תמונה הבאה בבקשה, יופי, הללו הקימו בפריז ממשלה גרוזינית גולה בראשות דוח ג'ורדניה, נשיא גרוזיה הגולה, דוח גצ'קורי, ראש הממשלה הגולה, ושר החוץ, ודוח חומריקי, שר בממשלה הגולה בצרפת. על חברי הממשלה הגולה נמנה יהודי בשם יוסף אליגולשווילי, שכיהן כשר בממשלה גרוזיה העצמאית. הקהילה הגרוזינית הייתה בורגנית, ורובם היו סוחרים עמידים, אשר רמתם התרבותית עלתה על שאר הפריזאים המזרחיים. על פי עדותו של אלי גולשווילי לוי, לאון לוי, אחיידו של השר יוסף אלי גולשווילי, שהתפרסמה בכרך ו' של קובץ יד ושם, לנאצים היה עניין מיוחד בגרוזינים הגולים, והתכוונו להיעזר בהם בניהול גרוזיה כשתיכבש על ידם. כאמור, חברי הממשלה הגולה מצידם היו מעוניינים בקשרים עם גרמניה ובניצחונה שיביאו לשחרור גרוזיה מהעול הסובייטי. במסגרת השיג והשיח שבינהם נרתמו גרוזינים נוצרים להצלתם של יהודי גרוזיה מידי הנאצים בצרפת. ביולי 40, לפני שנצטוו יהודי צרפת להתייצב למפקד במשטרה, גילה אדריאן מרקה, שר הפנים בממשלת וישי, לראשי הקבוצה הגרוזינית הנוצרית את דבר הצו העומד להתפרסם. דוח ג'ורדניה ודוח גגצ'קורי, זה מעניין שהם נקראים שניהם בני דוח, התריעו בפני 10 יהודים גרוזינים לבל יירשמו למפקד הזה. ישנם יהודים שנרשמו בכל זאת, שכן לא רצו להיחשב כעוברים על החוק, ובתעודתם הוטבעה החותמת יהודי. וזה לאון לוי אליגולשווילי, שהוא המקור העיקרי לעדות הזאת. לאט לאט התגבשה דרך התגוננות בתועדה, לפיה יהודי גרוזיה אינם שייכים לגזע היהודי, זה קצת מתחבר למה שנאמר קודם לכן, אלא
בני דת משה בלבד, בהיותם צאצאים של גרוזינים שהתגיירו בעבר הרחוק, כלשונם. במכתב שנשלח בנובמבר 40 לממונה על המשטרה של פריז, נטען כי יהודי גרוזיה יודעים רק שפה אחת, השפה הגרוזינית, אינם מדברים יידיש, ואין להשוות אותם ליהודים האירופאים. ואכן העידו הגרוזינים הנוצרים כי יהודי גרוזיה אינם שמים אלא כסדים שהתגיירו בימי קדם והיגרו לקווקז. בהמשך לכך, בני הקהילה היהודית הגרוזינית שישבו בצרפת הכבושה טענו שמבחינה גזעית הם אינם יהודים וביקשו להיות פטורים מהחוקים האנטישמיים. יוצאי גרוזיה בחרו במישה קדיה מנכבדי הקהילה הגרוזינית הלא יהודית בפריז, ובעבר סטודנט באוניברסיטת היידלברג שידע גרמנית על בוריה והכיר את המנטליות הגרמנית, לייצג את האינטרסים שלהם אצל הכובש הגרמני. לקדיה היו קשרים טובים עם גרמנים בגרמניה, עם ה-SS, המודיעין הצבאי ופקידי המיניסטריון לענייני המזרח וכיוצא בזה. הממשלה הגרוזינית בגולה הטילה על קדיה לטפל בבעיית היהודים הגרוזינים בצרפת, ואכן הוא הצליח להשיג עבור בני ארצו היהודים הכרה גרמנית באי יהדותם ופטור מרישום כיהודים. זה מעניין כי היו עוד כמה יהודים שעברו את תהליכים שנועדו להציל אותם. במכתב המשרד הגרמני לענייני יהודים ליוסף אליגולשווילי המאשר שיש להשיב לגרוזינים בני דת משה את זכויותיהם. נאמר כי התקבלה מידי המשטרה רשימה של 243 משפחות גרוזינים בני דת משה הנוגעים בדבר, ומיד ניתנה הוראה למנהלים הזמניים של מפעלים אלה שהוחרמו לסיים את תפקידם ולהחזיר את כתבי המינוי שלהם. כך בעצם השתחררו. עוד אדם גרוזיני נוצרי בשם אסטיאני שעמד בראש הלשכה לפליטי גרוזיה בפריז, נרתם למען יהודים שהמשטרה עצרה משום שבתעודת הזהות שלהם הוטבעה החותמת ז'ויף יהודי. אסטיאני ביקש להסיר את החותמת מתעודותיהם של הגרוזינים בני דת משה, גם אם נרשמו במפקד היהודים אשר הוכיחו שהינם חלק בלתי נפרד אינטגרלי מהעם הגרוזיני. המשרד הצרפתי לעניינים היהודים בראשות גזבייר ואלה הביע התנגדות גלויה, שימו לב פה, לאנטישמיות תוצרת בית הצרפתית. הם התנגדו למעמד המיוחד שהוענק ליהודים הגרוזינים. לדברי ואלה, אם נקבל את טענת היהודים הגרוזינים שלפיה התגיירו לפני המאה החמישית ולכן הם אינם יכולים להיחשב לגזע היהודי, נהיה חייבים לבדוק את יהודי פרובנס, את יהודי אלזס, הטוענים שהם צאצאי הקלטים שהתגיירו לפני בואם של השליחים הקתולים לגליה, לצרפת. לדידו, בעיני החוק הצרפתי, הגרוזינים בני דת משה הינם ונשארים יהודים. שוב, זה מתחבר לדברים של אופר מוכתר שנראו קודם לכן. בשלב זה הציעו הגרוזינים למשטרת צרפת להקים ועדה שתורכב מגולי גרוזיה לא יהודים ותוסמך לקבוע מי נחשב לגרוזינים בן דת משה הזכאי למעמד מיוחד. הוועדה תוסמך לדפק תעודות זהות שהמשטרה תכיר בהן, שישחררו את בעליהן מן הגזרות האנטי-יהודיות. למרבה התדהמה, הוועדה הוקמה, והרשימה הכילה 243 משפחות יהודיות, כ-1,000 איש. רובם לא היו כלל יוצאי גרוזיה, שמספרם לא עלה על 150 נפש. כי נעשו מאמצים לכלול מספר גדול ככל האפשר של יהודים. שמותיהם של יהודים שאינם יוצאי גרוזיה שונו כדי לשוות להם צליל גרוזיני, בדרך כלל על ידי הוספת הסיומת שבילי. התעודות שנופקו הועילו לבעליהם, וגם באותם מקרים בודדים שבעלי התעודות נאסרו, עד מהרה ובדקל השתחררו. בסופו של דבר הצרפתים מילאו אחר הוראות הגרמנים, גם אם הפגינו כלפיהם אי רצון מוחלט.
היהודים ששמם הופיע ברשימות, שהגישו הגרוזינים, לא נעצרו בדרך כלל. רכושם הוחרם, שהוחרם הוחזר להם. אלה שהתייצבו למפקד ובתעודותיהם הוטבעה חותמת יהודי, תעודותיהם הוחלפו, אלא שהמשרד הצרפתי, אתם רואים פה את אחת ברשימת יהודי גרוזיה שקובדה על ידי המשרד הצרפתי לענייני יהודים, זאביה, שהוא היה ידוע כאנטישמי גדול, אלא שהמשרד הצרפתי לעניינים יהודים לא השלים עם העובדה שיהודים בעדות שונות זכו להכרה כלא יהודים. הגרוזינים, הג'וגותים שהם היו אנוסי משחד והקראים. לדבריו, הדבר גרם למבוכה בשירות האריאניזציה הכלכלית. מעניין לקרוא את הפלפול כמעט התלמודי של זאביה ולר, של אותו משרד, המוכיח עד כמה משטר וישי הדחיח מדיניות אנטישמית מובהקת, תוצרת בית. זה כמה חודשים, כך אומר המכתב, אפשר. מתחמקים רבים שהם יהודים בוודאות מקיום החוק, בטענה שהם משתייכים לעדת בני משה. לעתים מזומנות מתווספים שמות חדשים, מכיוון שמדובר במדיניות האנטי-יהודית של ממשלת צרפת, אי ביצוע הוא בלתי חוקי. זה לא חוקי לא להיות אנטישמי. אם אנשים אלה הינם בני דת היהודית, אבל הם אינם מהגזע היהודי, הגיוני להגיע למסקנה, כי לחוק כפופים רק היהודים מהגזע היהודי, בני 12 השבטים, תראו, של ארץ ישראל. זה ממש דבר תורה. כלומר, אלה הנקראים ספרדים או פורטוגלים מהגזע היהודי העברי. אם כך, הרי שהיהודים הגרמנים או האשכנזים שאינם צאצאי הכוזרים, שבט שחי על חופי הים השחור והתגייר בסביבות המאה החמישית והשישית לספירה, היו צריכים להיות פטורים מן החוקים. אך דווקא אלה הם היהודים הבולטים ביותר באי התערותם בחברה. הם באים מהגטאות הפולניים, סוחרים בבגדים מוכנים, מלווים בריבית, קצוצה, הם הבלומים, הגולדשטיינים, הרוטשילדים, כן. לסיכום, השירות לאריאניזציה הכלכלית דורש ליישם במלואו את החוק להימנע מהענקת יחס מועדף בתירוץ כלשהו לבני דת משה, לקראים, לג'וגותים וכיוצא בהם. פלפול זה לא הועיל, שכן המצב לא השתנה, אבל הוא רע מצב, וזאת למה? בשל המפלות שהגרמנים נחלו בברית המועצות. מעולם הגרמנים לא הגיעו לגרוזיה, ושרשרת המפלות והנסיגות של גרמניה הביאו אותה לאבד כל תקווה לגבי כיבושה של גרוזיה, ועקב כך נעשו גולי גרוזיה חסרי ערך בעיניהם, ובמילא רעיון הוצאת יהודי גרוזיה מכלל היהודים בטל מהעולם. ב-43 נתפסו 10 הגרוזיני לשעבר יוסף אליגולשווילי ורעייתו ונכלאו בדרנסי, מחנה המעבר בצפון מערב צרפת לאושוויץ. לאחר 3 שבועות עלה בידי קניה לחלצה, אולם היה זה סימן מדאיג לבאות, שכן גיסו של יוסף אליגולשווילי נאסר בדרנסי ב-44, דרנסי זה היה המחנה מעבר לאושוויץ, זמן קצר לפני שחרור צרפת, והפעם לא הועילו המאמצים, הוא נשלח לפולין ונספה שם. כך הראה ליהודי גרוזיה נוספים, והומחה שהשינוי לרעה ביחס ליהודי קהילה זו. לוי לאוד אליגולשווילי מדגיש כי המשפחה שרדה בפריז, תוך שהיא החזיקה בכספה את בית הכנסת הפורטוגלי, שבו התפללו היהודים הגרוזינים וכו' וכו'. יש עוד כמה וכמה פרטים. המשפחה שרדה. ומכאן אני עובר לחסידי אומות העולם הארמנים, שהצטיינו בהצלת יהודי צרפת. כאמור, הוריו של הזמר הארמני, הנודע שרל אזנבור, מקווה שכולכם מכירים את שרל אזנבור, התפרסמו כמי שהצילו יהודים וארמנים בביתם בפריז. חלקם היו יהודים שהצליחו להימלט מדרנסי. אביו, מישה,
ואימו כנר, ילידת איזמיר, דרך אגב, מישה הוא יליד גיאורגיה, ששכלו את מרבית משפחתה במלחמת העולם הראשונה, בג'נוסייד הארמני, והיגרו לפריז ב-24, כאשר באותה שנה נולד שרלס דבור. לימים יאמרו שהג'נוסייד הארמני הניע אותם להציל יהודים מציפורני הנאצים לדידו של אזדבור. אנחנו באים מאותו כאב ומאותו סבל, וללא השמדתם של הארמנים במלחמת העולם הראשונה לא הייתה מתאפשרת השמדת היהודים בשואה, שכן הגרמנים למדו מקודמיהם. הוא אף מוסיף הערה מעניינת בהזכירו את הדברים שאמר היטלר למפקדי הצבא הגרמני באוגוסט 39, כשניסה להפיג את חששותיהם מנקיטת אלימות קיצונית. מי מדבר היום עדיין על השמדת הארמנים? כך אמר היטלר. לימים, ב-2021 אז דבור יפרסם את השיר ז'ה קונו. הכרתי את השלשלאות, הכרתי את הפצעים, הכרתי את השנאה, את הייסורים, הכרתי את העלבון, את הצמא ואת הרעב, הכרתי את הפחד ביום הבכורות. השיר משחזר את הסבל האנושי המשותף שפקד על העם הארמני, והעם היהודי. מתודולוגית, יש להבחין בין האירועים של הג'נוסייד הארמני לבין השואה. יש להבחין בין שתי המאורעות הנוראים הללו מסיבות שונות, אולם אירועי הג'נוסייד הארמני היו ביסוד הירתמותם המופלאה של חסידי אומות העולם אזדבוריאן. יצוין שבחוג החברים של המשפחה היו ארמנים רבים, וביניהם בני הזוג מלינה ומיסק מנושיאן. מיסק מנושיאן היה המפקד הצבאי, אפשר כן זהו, שהוא היה מפקד המחתרת המודעה האדומה, שהייתה הראשונה לבצע פעולות התנגדות חמושות נגד הנאצים. 23 מחברי הקבוצה ובהם מנושיאן נתפסו והוצאו להורג. משפחת אזדבור סייעה לקבוצה במקרים רבים, אף הסתירה במשך כמה חודשים את מלינה, בת זוגתו של מנושיאן, בעת שהמשטרה הצרפתית והגסטאפו רדפו אחריה. זאת אומרת שזה דרך אגב מבוסס על ספרו של פרופסור יאיר אורון, מצילים, צדיקים ולוחמים. זה אחורה. הנה פרופסור יאיר אורון, שהוא כתב את הספר הזה, בו הוא חושף את פועלה של המחתרת הארמנית, ואורון סבור שזה אינו מקרי שיהודים וארמנים היו הגרעין הקשה של אותה מחתרת של הרחבה בנאציזם, וזאת משום תחושת שותפות הגורל. ולסיכום, הסכמה. הנאצים שביקשו, בבקשה, פליז, הנאצים שביקשו לראות עולם ללא יהודים, כדברי פרופסור אלון קונפינו, ראו כל יהודי כמי שעל הכוונת. לפיכך המושג שואת העם היהודי ולא שואת יהודי אירופה מתבקש. כמובן, אתם רואים פה את הספר של אלון קונפינו בעברית ובאנגלית. הוא הולך בכיוון אחר, אבל אני משתמש בביטוי הזה כדי לאייר את התזה שמובילה את הדברים שלי. 2. התנהלותה של צרפת בתקופה זו מלמדת שמתודולוגית אין זה נכון למקד את מאורעות השואה בגרמניה הנאצית בלבד, אלא לפי דעתי יש לעיין השורשים התרבותיים שבתרבויות הנצרות והאסלאם שבהם נעוצה התשוקה להכחדת ישראל. אנחנו יכולים לעמוד על כך ביותר הרחבה, וזאת עשיתי במקום אחר. מן הראוי, 3, מן הראוי להבליט את מקום חסידי אומות העולם שבחרו בחירוף נפש לא להיסחף לאותה פסיכוזה רצחנית שפקדה
את הימים האלה. תודה רבה לכם. Thank you. יש שאלות? אין שאלות? יש שאלות. כן, בבקשה. אם אתם יכולים רק לדבר מהאזור הזה בגלל ההקלטה. תודה. יכול לפתוח את ה... יש לו שם מיקרופון. יש לו מיקרופון שם. אם כבר עשית הדלקה, עוד קצת. אוקיי. זה יותר טוב. תודה רבה, אבל יש לי כמה הערות ברשותך. קודם כל, לעניות דעתי,